ערב טוב וברוכים הבאים לוועידת בחירות 2013. סטודנטים אומרים לא למרוץ הסוסים. מרוץ הסוסים הוא מושג בחקר התקשורת הפוליטית שמתאר סיקור תקשורתי של מערכת בחירות המתמקד במרוץ, בתחרות. כמו הקריין במסלול הרכיבה המדווח בשטף על המצב היחסי של כל סוס, כך התקשורת בסיקור מרוץ סוסים מתמקדת במצב היחסי של המתמודדים, מדווחת לנו על סקרים, מי עלה, מי ירד, מי מפסיד ומי כנראה ינצח. אבל בחירות זה לא מרוץ, ומועמדים הם לא סוסים, ואנחנו אזרחים ולא קהל פסיבי של צופים. ב-22 לינואר נבחר את המנהיגות שתוביל את ישראל ב4 השנים הבאות, ואנחנו רוצים דיון ציבורי שיעזור לנו לגבש דעה במי לבחור. מי הם המועמדים המתאימים ביותר להוביל אותנו לצמיחה כלכלית, לביטחון בפנים ובחוץ, לחברה יציבה ודמוקרטית. אנחנו אומרים לא למרוץ הסוסים ואומרים כן לתוכן ולמהות. ועידה זו שמה לה למטרה לכנס ציבור של אזרחים, לדון בסוגיות מפתח העומדות כיום על סדר היום הציבורי. אנחנו מקווים שהדיון יסייע ביצירת ציבור אזרחים מיודע. ובשבוע הבא, כשנלך לקלפי, כל אחד ואחת מאיתנו תדע טוב יותר במי היא בוחרת ומדוע. כמה מילים על תוכנית הערב. לאחר המושב הזה נתפצל לקבוצות דיון. כל משתתף קיבל בכניסה מספר של קבוצת דיון. אנא לכו ישירות לקבוצתכם מיד כשיסתיים המושב. זה אירוע מורכב ואנחנו רוצים לעמוד בלוח הזמנים למען כולנו, לכן אני מבקשת את שיתוף הפעולה של כולם. 5 קבוצות ידונו בסוגיית דיור בר השגה, ו5 קבוצות ידונו בסוגיית הבנייה ב-E1. יש לנו אתגר גדול. זמן הדיון מוגבל לשעה בלבד, והסוגיות מורכבות. מנחי הדיון עברו תהליך ממושך, כבר חודש וחצי, הם עובדים על הכשרה, והכנה לדיון, הם לומדים את הסוגיות, וכל זאת כדי להבטיח דיון מעמיק ופורה. לכן, אנא, שתפו פעולה עם המנחים. תנו להם להוביל את הדיון ונצא כולנו נזכרים. לא נוכל למצות את הסוגיות הללו בערב אחד. לכן, בחרנו להתמקד בשתי שאלות מרכזיות בכל אחת מן הסוגיות. שוב, אנא, שתפו פעולה כדי שבאמת נוכל ליצור דיון ממוקד ומעמיק. בסיום הדיונים, כל קבוצה תסכם את הנקודות המרכזיות שעלו, ובמושב האחרון נשתף את כולם בנקודות הללו. הדיונים יימשכו שעה בדיוק, ב7 נצא להפסקת כיבוד, ב7:15 נתכנס לסיכום הערב. אמילי בן אור ומקסים בלובשטיין הכינו לנו תסקית קצר ומהנה לסיים בחיוך ועם הפנים קדימה. אנחנו מתכננים לסיים ב8:15 לכל המאוחר, ואולי אפילו קודם. כמה בקשות, כמו שאמרתי, זה אירוע מורכב והצלחה תלויה בכולנו. אנחנו עושים מאמץ לעמוד בלוז לטובת כולם, לכן אני מבקשת שהמעברים מהמושב לקבוצות הדיון, ולאחר מכן יעשו בלא שהיות. עוד בקשה אחרונה, זו הפעם הראשונה שאנחנו מקיימים ועידה כזאת של שולחנות עגולים, באמת בשיתוף פעולה של כל כך הרבה אנשים פה במכללה. וחשוב לנו מאוד לקבל מכם משוב על האירוע. לכן בסוף יש לכם בתיקיות דף משוב, נודה לכם אם תקדישו כמה דקות, יש לכם גם עתים, למלא את המשוב ולהשאיר אותו בשולחן הסיום. ולפני שאסיים, כמה מילות תודה. ועידה כזאת היא פרי שיתוף פעולה של הרבה מאוד אנשים בתהליך של כמה חודשים. בראש ובראשונה אני רוצה לומר תודה לפרופסור דוב שנהר, דקן בית הספר לתקשורת, שמהרגע שעלה הרעיון, ממש אולי חצי שעה אחרי ששלחתי מייל עם הרעיון, ולאורך כל התהליך נתן את ברכת הדרך ואת תמיכתו המלאה ואת עזרתו. תודה רבה. תודה לכל סגל בית הספר לתקשורת שנתן תמיכה ואמון ללא סייג ועזר בקידום האירוע. עוד לא ראיתי סגל כל כך תומך ומפרגן ונכון לעזור. זה זכות גדולה להיות חלק מהסגל הזה. תודה גם לצוות במרכז האסטרטגי על העזרה בהרבה פרטים קטנים לאורך הדרך. תודה מיוחדת לדוקטור מוטי נייגר, הדקן הנכנס של בית ספר לתקשורת, ולדוקטור שירה דביר,
שעזרו רבות מאחורי הקלעים. בלי עזרתכם לא הייתי מגיעה לכאן היום כל כך רגוע. תודה כמובן למזכירות בית ספר לתקשורת ולצוות התפעול של המכללה על העזרה הרבה באינסוף פרטים קטנים גם ברגעים האלה ממש. תודה לכם, סטודנטים, מרצים ואורחים מבחוץ שהגעתם היום להשתתף כאן איתנו במימוש הרעיון הדמוקרטי של שיח ציבורי מהותי. והתודה האחרונה והגדולה מכל זה למשתתפי הסמינריון דמוקרטיה דיונית ותקשורת. 20 סטודנטים מתוכנית הערב של בית הספר ועוד כמה מתנדבים משנים אחרות ששוקדים על המלאכה כבר כמה חודשים. זה לא מובן מאליו שסטודנטים בתוכנית ערב, אנשים שמחזיקים משרות מלאות וחלקם בעלי משפחות, נרתמים לפרויקט שדורש השקעה ומסירות הרבה יותר מדרישות של קורס רגיל. בתהליך הזה גיליתי קבוצה שלמה של סטודנטים שרוצים להשקיע, לא בשביל ציון ולא בשביל שכר. רוצים להשקיע כדי לקדם, להשפיע, פשוט כי זה חשוב. כצופה מן הצד גיליתי קבוצה של סטודנטים שפועלת בתוך שיתוף פעולה, חלוקת עבודה ופרגון הדדי, מעוררי השראה ותקווה לחברה הישראלית. ובהיבט המקצועי גיליתי סטודנטים שבטבעיות רבה גילו יוזמה ומקוריות ושילבו את ההכשרה שקיבלו בבית הספר לתקשורת למיצוי אפשרויות הטכנולוגיה, ליצירת חוויה מלאה, דף פייסבוק פעיל, סרטונים ביוטיוב, שידורי רדיו, עיצוב גרפי לפרסום האירוע וכמובן לימוד והעמקה בחומר תיאורטי כבסיס חיוני להבנת מהות הדמוקרטיה והכלים לעשייה דמוקרטית משמעותית. תודה רבה, יישר כוח. ערב טוב וועידה מעניינת ומעניינת.